איך התחלתי יוטיוב? אני התחלתי יוטיוב בשלב די מאוחר, אני חייב להגיד. בהתחלה הייתי ערוץ בשם Break and Build, והייתי אמור להיות ערוץ מיינקראפט. אוקיי, אל תשפטי אותי, הייתי קטן, חשבתי שמיינקראפט זה מגנוב. חוץ מזה, זה רק ערוץ מיינקראפט. זה לא כאילו הלכתי לכנס מיינקראפט בלונדון וקיבלתי גלימה. אז למה ויתרתי על החלום להיות ערוץ מיינקראפט מצליח? כי פשוט לא היה לי כוח. באותו זמן התחלתי להכיר ערוצי יוטיוב מז'אנר קצת אחר. וידעתי שלא רק טרנדים יכולים להצליח ביוטיוב. רגע. התחלתי להכיר ערוץ אנימציה בשם The Odd Ones Out. אני ילדי ציורי, אז לראות ערוץ ציור מגניב ביוטיוב, אני הייתי מודהם. ואז הכרתי את ג'יידן, אלכס קלארק, דומיקס. ואז יום אחד אמרתי, אולי גם אני אעשה את זה, ויום אחד אני אהיה חבר של היוטיוברים האלו. כן, הייתי די מטומטם. לא היה לי ציוד, כלום. היה לי זום אודיו שקניתי בגלל סיבות שאני לא רוצה להיכנס אליהם, כי אני שומע אותם לסרטון אחר, ואת העכבר והמחשב. ואז אמרתי, אני יכול לצייר בצייר, זה יראה יופי טופי. 1,000,000%, 20,000 לייקים. עבדתי על סרטון, ואני ממש לא אוהב אותו. הוא היה המורה שהרביצה לילד רק עם פחות הומור, אני מדבר באנגלית, ופשוט לא היה מושקע. הורדתי אותו. הייתי די מבואס באותו היום. ונכנסתי לחדר של אח שלי, וראיתי אותו מסתכל על ערוץ מסוים. מה קורה חברים? כאן סנקס, והנה עוד סרטון מצחיק קיקי בעברית, לא באנגלית. כן בייבי. וואו, ערוץ בעברית שאשכרה גורם לי לצחוק? אולי אני אכין את האנימציות בעברית. ואז חשבתי, איך אני יכול להכין סרטון על משהו שאני אוהב, שידבר על משהו שאני שונא, ושירוויח הרבה צפיות? קלאש רויאל. והכנתי לסרטון הזה. קלאש רויאל, והוא הגיע ל100 צפיות ואני פשוט לא האמנתי. ואני באמת לא יכול להודות לך מספיק. 3,000 זה מספר כל כך גדול, ובחיים לא חשבתי שאני בכלל אגיע אליו. זה בלתי אפשרי. אתם תמכתם בי כל כך הרבה. הערוץ הזה מתקדם למקומות נפלאים, וזה הכל בזכותכם. תודה רבה לכם שהייתם בערוץ, תודה רבה על הכל. אני יודע שזה נשמע קצת קיצ'י, אבל הפרק הזה יותר רציני, כי רציתי להודות לכם פנים בפנים. יוטיוב באמת שינה לי את החיים. זה לא דבר שקורה כל הזמן. אז תודה רבה לכולכם. ביי.